כתבנו לענייני צבא, אלון בן דוד. מוצב צבא דרום לבנון בסוג'וד אתמול בבוקר. אש המרגמות של חיזבאללה נוחתת על המוצב כריכוך לקראת ההתקפה שתבוא. בחסות ההפגזה הארטילרית מתחיל כוח של כמה עשרות לוחמי חיזבאללה לטפס אל המוצב. לוחמי צדל מזהים את ניסיון הכיבוש ונלחמים בתוקפים. במקביל מוזק כוח של צהל לסייע להם. שנה לאחר שנכשלו בניסיון לכבוש את מוצב קאוקבה, אנשי חיזבאללה כאן בתחתית התמונה מנסים להגיע אל המוצב בסוג'וד. גם הפעם חיזבאללה מצויד במצלמה, התכוון לתעד את מה שאמור היה להיות כיבוש מוצב, ניצחון מורלי גדול. בפועל לוחמי חיזבאללה מצליחים רק לטפס על הסוללה המקיפה את המוצב, חיילי צדל ממטירים עליהם אש כבדה. השניים בצד שמאל של התמונה מתכוונים להניף דגל, כך בשביל הצילום, אבל אש צדל פוגעת בהם והורגת אותם. הניסיון נכשל ואנשי חיזבאללה שקיוו להשיג הישג ראשון אחרי שורה של כישלונות נסוגים כשהם מותירים מאחוריהם גופות של ארבעה לוחמים. לצהל פצוע אחד ולצדל שלושה פצועים. חיל האוויר מצטרף אף הוא לקרב ותוקף את אנשי חיזבאללה הנסוגים. צדל רושם אתמול הישג נוסף וחשוב מאוד בקרב מול חיזבאללה. נראה שאנשי הארגון השיעי חשו שהם לא מצליחים באחרונה להשיג נקודות מול צהל ומקדום מאמץ בפגיעה בצבא הדרום. אבל התוצאה היא עוד כישלון לחיזבאללה, ובצהל שחששו מפעולות ראווה של הארגון ביום העצמאות יכלו לרשום הפעם ניצחון במלחמת ההתשה הזאת.